ממדינת הגמדים רעש מהומה, הצבא לבוש מדים יוצא למלחמה, ובראש הגדוד צועד צבעוני המפקד, הוא חבוש כובע פלדה ובידו סיכה חדה. אחריו הילדה הכי יפה בגן, יש לה עיניים הכי יפות בגן, וצמא הכי יפה בגן, ופה הכי יפה בגן, וכמה שמביטים בדירה קטנה, חשוכה מעט, לא רחוק מכאן, בסמטה בצד, גר בחור אחד עם אישה אחת, חיים מכל הבא ליד. נישאים הם סחור וסחור, וגיטרה היא כינור, מחליפים מיתר כשהחורף בא, איתו למבא, הוא שוקע בה, אחר כך יד, נגיעה קלה, נשיקה באוויר, הוא שולח לה. מסתלסלת סחור וסחור, כמו גיטרה וכינור, הוא על זמן והיא עלו. איך התחיל כל הסיפור הזה? הזמנו את שניהם ליום הולדת, ולמרות שביום הולדת אף אחד לא יותר מדי התייחס אחד לשני, נמרוד היה עסוק בתקליטים ובשתייה, להכין, כן? ומורן בא עוד לפני העבודה, אז ככה שזה היה כזה מהיר, אבל אחרי היום הולדת מורן שאלה אותי, תגידי מי זה הבחור הזה עם המכנס הקצר והכפכפים? ואמרתי לה שזה חבר שלנו, חבר של אחי מהצבא, אבל הוא בא אלינו, אנחנו אוכלים מקדונלדס ביחד, שזה מין מאורע גדול כזה. ומטיילים? ומטיילים גם, כן. והיא רמזה קלות שהיא מעוניינת. אני קיבלתי את הרמז, ואחרי תקופת אחרי שאתה חזרת מתאילנד, שאלתי את נמרוד אם רוצה להכיר מישהי, חברה שלי מהעבודה.